שבוע טוב לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט גבולות היגיון. היום איתנו בפעם השנייה, אולי אפילו שלישית, כי היה לנו גם פאנל ביחד, דורון אמיתי ליבשטיין, יזם, מנטור ומחבר הספר החדש The One. דורון עבד עם המנטורים הגדולים בעולם, רובין שרמה, דיפק צ'ופרה, ביירון קייטי ועוד רבים. הוא חווה אובדן אישי כבד ב7 לאוקטובר, ומתוך הכאב צמחה שליחות על ריפוי, חיבור ומשמעות, ועל איך הופכים את הטרגדיה לאור עבורו וגם עבור אחרים. דורון, בוקר טוב. בוקר טוב. שכחת להגיד חבר שלך, שכחת להגיד חבר שותף יקר. שלך, שכחת להגיד, אבל איזה כיף, אני כל כך שמח להיות פה איתך היום, אוהב אותך ושמח להתארח שוב בפודקאסט המדהים הזה, גבולות היגיון. תודה רבה. האמת שזה מהצ'אט. אתה יודע, אני מוציא את ההצגות שהאורחים מהצ'אט, והוא לא אמר את זה, כנראה שהוא לא מכיר אותנו מספיק טוב. אבל כן, אתה לגמרי הפכת להיות חבר, אתה יודע, זה מצחיק, אני מסתכל אחורה על הפרק הראשון שלנו, בדיוק הזכרנו את זה. היית בפרק או 20 ומשהו, או 12, אני כבר לא זוכר, משהו ממש בהתחלה, אנחנו כבר אחרי פרק 100. וזה היה, אמרתי מקודם, היית חצי בן אדם, היית מאוד רזה, היית בתקופה של צומות, דיברנו על התפתחות אישית, אני רק הכרתי אותך, והיה פרק מעולה, מציע לכם לחזור אליו, וכמה עבר מאז, כמה אתה עברת מאז. כמה אני, כמה אנחנו, כמה ביחד עברנו. ממש. ולהיות איתך גם, התחברנו מאוד, עבדנו ביחד הרבה, ולראות אותך מהצד היה פשוט מטורף. אז זה רק על התקופה הזאת מרגיש לי שחייב שיהיה פה פרק, ויש לי עוד הרבה דברים לדבר איתך עליהם. בשמחה. דורון, אם מישהו נתקל בפרק הזה במקרה, ואולי הוא לא מכיר אותך, לא מכיר אותנו, למה אתה חושב שכדאי לו לעצור, להישאר ולהקשיב? איזה ערך אתה חושב שהוא יוכל לקבל מהשיחה שלנו? אני חושב שהערך העיקרי הוא איך להתמודד עם דברים שקורים לנו במהלך החיים. בסך הכל, אתה יודע, פעם חשבתי שבאנו פה בשביל לאהוב, ובאנו פה בשביל לעבור חוויות מהנות וטובות, אבל עם החיים והגיל שלי, התברר לי שהחיים הם רצף של אירועים שקורים, ואין לנו שליטה עליהם, חלקם מאוד מאתגרים, ונשאלת השאלה, האם יש לנו את הכלים להתמודד עם האירועים האלה, או אין לנו. ומי שיקשיב לנו היום יקבל כלים איך להתמודד עם האירועים שיבואו אליו, ובמקום שהם יפילו אותו, הוא יוכל להתפתח מהם, לגדול, לצמוח. הוא יוכל אפילו להגיד בסוף הפרק, מה שקרה, קרה עבורי ולא לי, או מה שבא לפתחי, בא לפתחני, מה שקודם הוא היה כועס, מקטר, שואל למה זה קרה לי, אלוהים, מה עשיתי, ומוריד את התדר לכל הסביבה. אין בן אדם שלא שואל את עצמו מספר פעמים בחיים, מי אני ומה נועדתי לעשות. בשביל לעזור לכם למצוא תשובות, יצרתי שאלון חינמי שעובד על בינה מלאכותית, לוקח את כל התשובות שלכם, מנתח אותם ושולח לכם סיכום שיעזור לכם להבין כבר היום מי נועדתם להיות, ופעולות פרקטיות להתחיל להפוך את זה למציאות. מתנה ממני אליכם. זה כלי פשוט שיעזור לכם להבין במה להתמקד. זה לוקח כמה דקות, וזו יכולה להיות המתנה הכי משמעותית שתיתנו לעצמכם. אז למה לא לנסות? זה בחינם. תמלאו את הפרטים שלכם, תענו על השאלות, ותקבלו את הסיכום ישירות למייל שלכם. אתם יכולים למצוא את הקישור פה למטה, בביו או בסטורי. שיהיה לכם בהצלחה. אם היית צריך לבחור רגע אחד ששינה את המסלול של החיים שלך, רגע שבאמת השפיע על איך שאתה רואה את עצמך, את העולם וגם את הייעוד שלך, מהו הרגע הזה? 7/10. חד משמעי. היום שבו אחי אופיר, ראש מועצת שער הנגב, נהרג, 9:07, אני מקבל וואטסאפ מהבן שלו, אביו, שאומר לי, דורוני, אני עונה לו כן, הוא אומר לי, אני אוהב אותך, ואני עונה לו, גם אני אוהב אותך, ואז הוא כותב לי, אבא נהרג, תודיע לכולם. זה הרגע שהחיים שלי השתנו. מפה זה רק יידרדר לתרחיש הגרוע ביותר, שבסוף, שבועיים אחרי כמעט, יום חמישי, שבוע וחצי, כמעט שבועיים אחרי, אנחנו מקבלים ידיעה שגם הבן של אופיר ניצן נהרג, ואיבדנו במשפחה 4 אנשים, וזה האירוע ששינה את חיי בצורה הכי
קיצונית, הכי משמעותית. אני לא מה שהייתי לפני, והחיים הם לא מה שהיה קודם, לא רק לי, לכל המדינה, כמעט בא לי להגיד לכל העולם. היית מאמין שבפרק הראשון שלנו, אני חושב ששאלתי אותך את אותה שאלה, אולי שאלה דומה, והתשובה הייתה אחרת לגמרי. כן. אתה היית מאמין ששנתיים אחרי זה, כל החיים השתנו, ואפילו התשובה שלך של האירוע הכי משמעותי, כאילו זה לא נתפס, כמה החיים הם דינמיים, אתה יודע, אנחנו חושבים שיש לנו שליטה. אנחנו מנסים כל היום להיות בשליטה. ואין לנו. זה מה שאנחנו למדנו הכי חזק, שלא משנה כמה נתכונן לאירועים הגרועים ביותר, התרחישים הכי גרועים, החיים מפתיעים אותנו, וזה פיגוע, מגה פיגוע. איך אתה מרגיש באותו רגע שאתה מקבל את ההודעה הזאת? קשה לי להאמין. אני די בשוק. אני מתחיל לבכות, אני מתקשר אליו אחרי שהתכתבנו, ואני רק מתחיל להקל, ויקח בו הרבה זמן עד שאני מעכל את מה שקרה לא רק לנו במשפחה, אלא מה קרה למדינה. המחשבות הראשונות זה אני חייב להודיע לאמא, לפני שהיא תשמע את זה בטלוויזיה, אסור שהיא תשמע בטלוויזיה, כי אני יודע שהם לחוצים שם לפרסם את זה. אני רוצה להודיע לאחים שלי, לאחיות שלי, הם בכלל בסיני, איך מגיעים אליהם, איך... ואני מצליח בדרך לאמא שלי להודיע גם לאח שלי ארנון, גם לאחיות שלי, חלי, דפנה. דפי ממש עוד הייתה בעומק סיני, הייתי צריך לדבר עם איזה בדואי שיגיע אליה, ואז לספר לאמא, שזה דבר הכי קשה שבן יכול לעשות, לספר לה שהבן שלה, שהוא מנהיג, אהוב, הלב של הנשמה, של המשפחה שלנו, נהרג. אני עושה את זה בהדרגה, אני לא מספר לה בבת אחת, אני כאילו מחזיר את הזמן אחורה ומספר לה שאופיר עכשיו נלחם, ואופיר עכשיו פצוע, ואופיר עכשיו נהרג, תוך כדי, פשוט עושה לה את זה בהדרגה. אתה יודע, אני, ברוך השם, לא חוויתי דבר כזה, אבל בתור ילד, תמיד ראיתי בטלוויזיה את הרגע הזה לא רק בטלוויזיה, גם בחדשות דיברו על זה, וכתבות כאלה שמראים לך את הרגע שמודיעים לבן אדם שהוא איבד מישהו יקר. שיש את האנשים שזה התפקיד שלהם, ללכת לבית ולהודיע. מה עובר בראש באותו רגע שמודיעים לך דבר כזה? תראה, אני גם ראיתי את הקטע הזה, כמו בסרטים, שבאו הקצינים מהצבא לבשר לנו שניצן נרצח. אז את הידיעה על אופיר קיבלנו בצורה הזאת בטקסט, ואת הידיעה על ניצן הגיעו החיילים, וזה השבירה, כי זה אובדן התקווה. עד אותו רגע, ואנחנו מדברים על 12 יום, אנחנו ערב קודם, בהלוויה של אופיר, מתפללים שימצאו את ניצן, או שיהיה איזשהו נס, כי לא מצאו את הגופה שלו, אז הערכנו או שהוא נחטף, או... ואז זה הדבר הכי קשה, שהתקווה, וזה משהו שבטח נדבר עליו היום, שהתקווה נגוזה, כי אנחנו חיים על תקווה, אנחנו חיים על אופטימיות ועתיד טוב יותר, ושיקרה משהו טוב, ופה קרה דבר אחרי דבר אחרי דבר, שהיה פשוט נורא. ומה אתה עושה באותה תקופה שפתאום יורדת כל התקווה? האירוע הכי קשה היה ההלוויה של ניצן. בבוקר קברנו את אמא של ורד, סבתא שלו, בילה, וב3 אחר צהריים קברנו את ניצן, וזה היה בכי שלא פוסק. המקום הכי נמוך, כי עד אותו רגע אנחנו מחזיקים את המשפחה סביב, שיש להציל תקווה את שאולי... ניצן, להציל את ניצן, זה היה חמל להציל את ניצן, למצוא את ניצן, ופתאום זהו.
אין, זה נגמר. אני לא יודע איך זה בדיוק קרה, אבל התבקשתי להיות חלק מאירוע בינלאומי שקראו לו מסה של אהבה, ועוד ביקשו ממני להביא דיפק צ'ופרה וברנדון בייס, והבאתי אותם, ואני עונה לשידור, אני בטוח שזה באנגלית, אני היחיד שמדבר שם אנגלית חוץ מדיפק וברנדון, ואני מדבר על אהבה, אני מדבר על זה הפתרון, רק אהבה. תוביל בסופו של דבר אותנו לעתיד טוב יותר, שדווקא ברגע הזה אנחנו צריכים אהבה, ואני לא יודע מי מדבר מהפה שלי. זה לא מתחבר לאיך זה לא, שאני מרגיש. אני לא מצליח לתפוס את זה. איך בן אדם שחווה עכשיו אובדן, את השבר הכי חזק, מאנשים אחרים שגרמו לזה, יכול לדבר על אהבה? מאיזה מקום זה מגיע? לפעמים, עידן, אני לא יכול להסביר את זה, אבל זה מרגיש לי שמשהו מדבר דרכי. זאת אומרת, זה לא בא מהראש, אני אפילו לא חושב שזה בא מהלב. אולי זה בא מהנשמה, או מהחלק שמחובר לתודעה יותר גבוהה. אין ספק שבאותו רגע, אתה יודע, אין תקווה לשלום, ואין, כאילו, כל החלומות שלנו התבדו. ואני, שהאמנתי לנדר שאין אנשים רעים, יש אנשים שרע להם, פתאום חוויתי מפגש עם אנשים רעים, באמת רעים, רוע שלא נברא כדוגמתו, נשבר לי הלב לרסיסים, ונשברה לי האמונה באנושיות, בעולם יחסית טוב. פתאום הבנתי שלא רק זה שיש אנשים רעים, יכול להיות שיש אפילו נשמות רעות. אתה יודע, ברמת נשמה, שהם לא באים לפה, מה שנקרא דיסק נקי, ושרק בגלל החינוך וכל אלה, שהם באים כבר עם השנאה הזאת. זאת אומרת, זה משבר מאוד גדול למישהו שהוא מאוד אופטימי, מאמין בשלום, מאמין באנושיות, מאמין באנשים, חושב שאפשר למצוא את המכנה המשותף, ושכולנו רוצים שלום בסוף היום. ופתאום כל מה שגדלתי עליו במשך 54 שנה נשבר. אתה עדיין מאמין ככה? תראה, אני מאמין שאנחנו רוצים שלום, שכולנו רוצים שלום. בסוף היום, גם הקיצוניים הימניים, כשאני מדבר איתם, ואני מלמד היום בעוטף, ופצועי צה"ל, גם מישהו קיצוני ימני, הוא אומר לי, אחרי שנקים את בית המקדש בהר הבית, וניישב את עזה, יהיה שלום. זאת אומרת, כל בני האנוש בסוף רוצים שלום. אני שואל על מה שאמרת קודם, שיכול להיות שיש נשמות רעות. אמרת, יש אנשים, אני כבר הפסקתי להאמין שיש אנשים שרע להם, אלא באמת יש אנשים רעים, ואפילו נשמות שמגיעות לפה רעות. מעניין אותי לדעת אם אתה עדיין, אחרי התקופה הזאת שעברת מאז השביעי, ועברת חתיכת מסע שגם עליו נדבר. אני חושב התפכחתי, ואני לא מאמין שכל הנשמות הן pure light, אור, טהור. אני היום מאמין שיש ויש, יש ויש, ושאנחנו סוחבים איתנו מטען מחיים לחיים, והוא חלק מהדבר הזה שאנחנו קוראים לו נשמה, שנשארת והיא נצחית, וכן, אני מאמין שיש נשמות שלא באות בטוב. מאיפה מביאים את הכוחות? לא רק לשרוד את הסיטואציה והאירוע הזה, אלא גם לתמוך ולעזור לאחרים. כי אני ראיתי אותך מהצד באותה תקופה. אחרי הפרק שלנו יחד נרשמתי ללימודים אצלך, והקורס שאני נרשמתי עליו היה בדיוק אחרי השביעי לאוקטובר, ש90% מהאנשים שם היו אנשים שחוו אובדן בשביעי לאוקטובר. כולל ורד, אשתו של אופיר. כולל אשתו של אופיר שהייתה שם, אני בכלל לא היה לי מושג, אני חשבתי שאני בא לקורס רגיל, ואני יושב שם ויש את ההצגה העצמית, וכל אחד מציג את עצמו, ופתאום היא מספרת שהיא איבדה מישהו. ניצן איבדה את אבא שלה, ואלי ואשתו איבדו את הבת שלהם, וורד, כן, אנחנו... תקשיב, המיקרופון עובר ועובר ומגיע אליי, ואני צריך להציג את עצמי, ואני לא יודע מה להגיד. אני לא ידעתי, לא הבנתי לאן נכנסתי. עכשיו פתאום אני קולט שאתה הבאת את כל האנשים האלה, כדי לעזור להם להתגבר ולהתמודד על מה שהם חווים עכשיו. אז מאיפה באמת הכוחות האלה, גם לעזור לאחרים וגם לעבור את זה בעצמך? זה בדיוק זה. אנחנו לומדים, כשאני אומר הכל קורה עבורך,
אז זה אומר שמי שעובר כזה אירוע יכול להתמודד איתו, והדרך הכי טובה להתמודד איתו זה לעזור לאנשים אחרים שנמצאים באירוע כזה. זאת אומרת, לקחת את כל הכלים שאספתי במשך 20 שנה, פתאום הכל מתבהר לך, ברור לך למה עזבת את מייקרוסופט, למה נכנסת לעולם של התפתחות אישית, איך הכל מתחבר לרגע הזה, ואיך אתה לוקח את כל הכלים שאי פעם למדת, שעוזרים לך עכשיו ואתה מעביר אותם הלאה. זה פשוט, אחרי המסה של אהבה היה פה שבוע של תמיכה. ככה עשינו כל החבר'ה סביב הדי וסביב ניב אמיר, וממש יצרנו שבוע. הוא המשיך עוד שבוע, זאת אומרת שבועיים, אני מעביר 2 הרצאות שם, אנשים לא מאמינים שאני מגיע, אבל אני מגיע, כי מה אני יכול לעשות? יש לי מה לתת. ואני מקבל מזה המון משמעות, ומבקשים ממני להתחיל לנסוע בעולם, וגם לדברר את ישראל, וגם להמשיך את העבודה שהאח שלי התחיל. ואני מדבר איתך על ממש 3 שבועות אחרי. אני כבר מגיע לכנס של קק"ל, JNF, ואני מגיע לרומניה, ואני מגיע ללונדון, ואני מגיע לניו יורק ולוושינגטון ולפלורידה, ומדבר בבתי כנסת, ומעביר את מה שאני יכול להעביר, שזה את הכלים ליציאה מהטראומה הנוראית הזאת שכולנו נמצאים בה, לצמיחה. כי האופציה השנייה, אם אנחנו לא בוחרים בחיים ולא בוחרים בצמיחה, היא בעצם לבחור במוות, או לבחור בשנאה, באשמה, לא יודע, כעס, בושה, וכל שאר הדברים שהם מאוד טבעיים, והם חלק ממנגנון האבל, אבל הרגשתי שאני יכול לעשות יותר. הייתה לך תקופה של אבל? כי מהצד זה לא היה נראה ככה, נראה לי שאולי זה היה סוג של התמודדות עם הסיטואציה, אולי אפילו קצת בריחה, פשוט נכנסת לעשייה. כן, אני חושב היום שכל אחד מתאבל בצורה שונה. ושאם אתה שואל אותי האם היו לי רגעי עצבות עמוקים, התשובה היא כן. האם אני עדיין מתאבל על אחי ועל בן אחי ניצן? התשובה היא כן. אתה ראית אצלי בבית, יש לי ממש אזור בבית שמוקדש להם, ואני מדבר עליהם כמעט כל יום, והם חלק מהחיים שלי, כתבתי עליהם בספר שלי, אני כותב ספר חדש של אופיר דרכי, ואני מרגיש אותם בתוכי, ולכן אני מתייחס לאבל הזה ולאובדן, טיפה בצורה שונה מאיך שהתייחסתי קודם לאובדן של אנשים. משהו השתנה בתוכי גם בהקשר הזה. ואני יודע שזה לא כל כך מקובל מה שאני אגיד עכשיו, אבל ככל שאני מדבר יותר עם אנשים שאיבדו את יקיריהם, ככה הם אומרים לי שהם מרגישים גם. מה שאנחנו מרגישים זה שהאנרגיה לא נעלמה. הגוף נעלם, של אופיר, של ניצן, של בילה, של נטע, אבל האנרגיה שלהם פה. ואנחנו מרגישים שהיא נכנסה לכל אחד ואחד מאיתנו, ושדרגה אותנו. זאת אומרת, תסתכל על האנרגיה שלי לפני, ותסתכל על האנרגיה שלי אחרי, ואתה תראה בן אדם שהתפתח מאוד, ואנשים שקרובים לאח שלי, לאופיר, יגידו לך שהמון ממנו הם רואים בי עכשיו, וגם בילדים שלו, וגם באשתו, וגם באחים שלי, וגם בחברים. זאת אומרת, כולנו כאילו גדלנו, עלינו כיתה, ויש בנו חלק מאופיר. מדבר איתך על מצב שבו הילדים שלו לפני כן הכי ביישנים שבעולם, והיום אתה לא מבין, כמוהו, כמו אופיר. ממש מנהיגים, מדברים, מובילים, עושים כל כך הרבה, ואשתו שבחיים לא הייתה מצטלמת, לא הייתה מדברת, לא הייתה פוגשת, לא אחם זה ולא אחר, הייתה נעלמת מהבית כשהם באים. היום מנהיגה בסדר גודל של אופיר. היום מדברת מעל במות, היום משפיעה בענק, לומדת דוקטורט. כולנו גדלנו. אני חושב שיש כל כך הרבה דברים שאנחנו לא מבינים, גם על המוות וגם על מה שקורה אחרי. ראיתי איזה סרטון ממש יפה בפייסבוק, של
מכשיר שיכול לראות אנרגיה של דברים, ומראים עלה, כל מיני סוגים של עלים, והבן אדם לוקח מספריים וחותך את העלה לשניים, ואז רואים, החלק נופל, אבל האנרגיה עדיין קיימת, זאת אומרת, עדיין רואים את הצורה של העלה נמצאת שם. אנחנו יודעים שקוטעים לאדם איבר, הוא מרגיש עדיין, אם זה כאב, אם זה את האיבר עצמו, זאת אומרת, יש את הגוף הפיזי, ויש את הגוף האתרי, האנרגטי, גוף הרגש, ועוד הרבה גופים, מה שנקרא, והאנרגיה לא נעלמת. זה חשוב להדגיש, וגם להעביר את המסר הזה לכל מי שמאבד אנשים בחיים האלה, שהם עוברים ממצב מסוים למצב אחר, והם נכנסים לתוכנו, ואנחנו יכולים להמשיך לדבר איתם, ויכולים להמשיך להרגיש אותם, לחשוב איתם מבפנים. מה גילית על עצמך אחרי 7 לאוקטובר שלא ידעת לפני? אני חושב שגיליתי עדיין אופטימיות, גיליתי עומק, גיליתי התמדה, יותר ממה שהיה לי קודם. אני חושב שגיליתי שאין גבול להתפתחות שלי. זאת אומרת שכל הזמן אני קורא לעצמי תלמיד נצחי. ואני קורא לתלמידים שלי תלמידים נצחיים. כמוני, הם לומדים כל הזמן ומתפתחים כל הזמן, ואני חושב שזה גם משהו שקיים אצלך ביג טיים, ואני מרגיש שלמדתי שיש לי עוד המון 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 להתפתח, ויש לי עוד המון מה לעשות פה, וגם להיות פה. אני חושב שהבידואינג שלי עלה דרגה. היכולת שלי גם להיות וגם לעשות בו זמנית 100%. אתה יודע שזה משהו שהוא קצת מפחיד אותי. הרעיון הזה שכשאנחנו מתפתחים יותר, אנחנו עולים רמה, גם האתגרים שלנו עולים רמה. נכון. גם ההתמודדויות, גם הסיטואציות שנחווה. ובתור אחד שמאוד אוהב להתפתח וללמוד, קצת קשה לקבל את זה, כי אני יודע שככל שאני אתפתח יותר, יכול להיות שאלוהים, היקום, המציאות, ישלחו לי דברים שאני, אתה יודע, לא יודע איך להכיל אותם. השאלה היא, אני רוצה להגיד פה שהוא שולח או הם שולחים, או זה קורה לכולנו. רק מי שלא נמצא בהתפתחות, לא מודע למה שקורה. אתה מבין? אז לפעמים הבורות אולי מקטינה קצת את הסבל או את הכאב, אבל ברגע שאתה מודע לזה, ואתה מודע לזה שכאב פלוס סיפור שווה סבל, אתה עובד עם הסיפור, ואתה משנה את הסיפור, ואתה בוחר את המחשבות ואת הרגשות, ואתה עושה עבודה של התפתחות שמאפשרת לך לגדול מהאירוע ולא ליפול מהאירוע. ואז אתה אומר לעצמך, אני יוצר, אני בורא, אני ביחד עם הבורא, ב-co-creation, יצירה משותפת. והאתגרים באים גם לו, גם לי, לכולנו. וברוך השם, יש לי עוד ועוד כלים להתמודד עם מה שקורה, ולכן אני לא רואה בזה משהו נורא שאני מפחד ממנו, אני רואה בזה כמו שלב חדש במשחק שאנחנו משחקים, משחק החיים. כאילו עליתי שלב. ובשלב החדש, אם אני אשחק בכללים של השלב הישן, אני לא אצליח. כן, האמת שזה, כשאתה אומר את זה, זה מרגיע קצת, כי ככל שאנחנו מתפתחים, אז אנחנו, כמו שאתה אומר, אנחנו תופסים את האירוע בצורה שונה. זאת אומרת, יכול להיות שאירוע שהוא במרכאות קטן פעם, טלטל את עולמי, אני כבר לא במקום הזה, ואירוע גדול יותר, במרכאות גדול יותר, שיגיע לי בעתיד, כבר לא יתפס באותה צורה, כי אני רואה את כל המציאות בצורה אחרת, כי אני כבר תופס ומבין למה זה קורה לי, או האם יש סיבה שזה קורה לי, או יותר מזה, מה אני יכול לקחת מזה וללמוד ולהתפתח, שזה אני חושב הגישה שהכי עזרה גם לך. ממש עזרה לי, עוזרת לך, בייחוד אתה שכשילד עברת כאלה אתגרים והחלמת ועשית כברת דרך בגילך הלא מופלג, אז אתה מבין שזה לא סתם, זה לא, אין צירופי מקרים.
בסדר? אנחנו מבינים את זה, ואז אנחנו כבר לא נלחמים במציאות. כי מתי אנחנו נלחמים בחיים? בסדר? מתי נגרמות כל המלחמות הפנימיות בנו? הפיברומיאלגיה, והקרון, והקוליטיס, והאסתמה של העור, פסוריאזיס, ועוד כל מיני דברים, כשאנחנו לא מקבלים את המציאות, כשאנחנו נלחמים בחיים. זה המלחמה הפנימית. הייתי צריך לשמוע את זה היום. באת לי בזמן טוב. כתבת לא מזמן את הספר, The One, הייתי בהשקה שלו, היה מרגש, היה כיף לראות כמה אנשים, כמה חברים יש לך, כמה אנשים תומכים, היה באמת אירוע מדהים. וכתבת אותו גם מתוך כאב עמוק, וגם מתוך השראה. מתי הבנת שאתה חייב לכתוב את הספר הזה, ולמה דווקא עכשיו? אז קודם כל, זה קטע שקשה לי להסביר לאנשים ש10 שנים אני יודע שהספר הזה צריך להיכתב, ועשרות פעמים התחלתי אותו בכל מיני גרסאות, כל פעם מכיוון אחר. היה לי שלב שבו הייתי נוסע כל חודש לארצות הברית כחלק מהפעילות של מנטורס ג'נרל, והייתי כותב לעובדים שלי על כל מה שקורה שם, והם אמרו לי, חייב לצאת מזה ספר, ולאורך השנים קראתי לו You are the one, שם זמני, ועברתי לתקופה לגור על יד הים רק בשביל לכתוב אותו, וזה לא בא, זה לא יצא. לא הייתי מרוצה ממה שאני מתחיל לכתוב, וכל פעם נתקעתי בצורה זו או אחרת, ויום אחד, ב-23 לינואר 2025, אני קם ב3:30 בבוקר, ואני מרגיש שאני חייב לכתוב. משהו רוצה להיכתב. ואני יושב על המחשב וכותב, וכותב וכותב וכותב, וב8:30 לפני הפודקאסט של 9, יש לי פרק ראשון, אני אומר, מה אני אעשה? אני שולח אותו לתלמידים, 65 תלמידים שהתנדבו להיות חלק מקבוצה שקוראת. כבר ביום הראשון שאני כותב את הפרק הראשון, אני מקבל פידבקים מדהימים, ולמחרת ב3:30 אני שוב קם, ויוצא פרק 2. אני לא יכול לתאר לך, באמת, עידן יום אחרי יום, ביום שבת שאחרי, 10 פרקים כתובים, אין יום שבו פספסתי, כל יום רק פרק אחד. חלק מהפרקים אני מדבר לגוגל דוקס, שכותב את זה בשבילי, ואז אחר כך אני עורך את זה. והכל יוצא ממני, והיום, 10 ימים, הספר מוכן, ועוד יש מלא סיפורים שאני לא יודע איפה להכניס אותם, אז אני מוסיף עוד אזור של סיפורים, והיום אני קורא את זה ואני בשוק, מרמת החשיפה ומרמת העומק של הסיפורים שסיפרתי שם, זה המון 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 סיפורים מחיי, ואני מרגיש שזה נכתב דרכי, זה כאילו הריון של 10 שנים ולידה של 10 ימים. יש את כל האמנים, הפסנתרנים, או כאלה שכשהם מנגנים, הם אומרים שזה כאילו לא הם מנגנים, משהו דרכם עושה את זה. זה גם מה שאמרה העורכת של הספר, שהיא קראה אותו בפעם הראשונה, אז זה סיגל זיו, אז היא אמרה, זה ספר שנכתב מהאחד דרכך. כן. אני כבר הרבה זמן רוצה לכתוב ספר, אני אומר את זה לעצמי כבר הרבה זמן, ואני כל פעם אומר, רגע, לא, כן, לא, אני מתחיל לשבת, בדיוק כמו שאתה מתאר, וממה שאתה אומר לי עכשיו, זה מרגיע אותי, שכשהזמן הנכון יגיע, כשאני ארגיש שזה זה, פשוט נשפך ממך. בדיוק, זה פשוט יוצא החוצה. כמו ירידת מים של הריון, ממש נשפך ויוצא, ואתה יודע מה, אין לי אפילו באמת טיפת ביקורת על הספר הזה, הוא מבחינתי מושלם, וזה גם הפידבק שאני מקבל מאנשים שקוראים אותו כל יום, אני מקבל באמת עשרות מיילים ווואטסאפים מאנשים שקוראים ואומרים לי, זה בדיוק מה שהייתי צריך לשמוע אפרופו או לקרוא, כן. והם לא עוזבים אותו לדקה, זה כזה, אתה יודע, ברצף, כמו שתמיד חלמתי, אבל לא ידעתי איך לעשות את זה, אז זה נעשה דרכי. אתה חושב שמה שעברת בשנתיים האחרונות, זה מה שתרם למוכנות שלך לספר? חד משמעי. זה פלוס איזשהו טיפול שהתחלתי חודשיים לפני, שהתחלתי לכתוב את הספר, הוא פסיכו-קריאטיביות, זאת אומרת, הוא נתן לי הרבה לכתוב, ומתוך זה נפתח הסכר. הרבה כתיבה, הוא היה מתחיל משפט, ואני צריך לענות 12 פעם תשובות לאותו משפט,
וככה נפתח הסכר שהיה סגור, עצור. מה זה הטיפול הזה? אני סקרן עכשיו. כן, יש דוקטור, פרופסור, דוקטור, שנקרא פינקי, שהמומחיות שלו זה ציור אינטואיטיבי, הוא פסיכיאטר, פסיכולוג, והשיטה שלו זה פסיכו-קריאטיביות, ועבדתי איתו כמה חודשים טובים, בשביל לעשות את העבודה הפנימית, וחלק מהתוצרים היה הפתיחה הזאת בכתיבה. וואי, זה מעניין. כן, אני אקח פרטים אחרי זה. בטח, סקרנת אותי. פינקי פילגשטיין, כן. אחד המשפטים שמובילים את הספר, זה הכל קורה עבורך, לא לך. זה נשמע טוב. אבל איך באמת חיים את זה? במיוחד שקורים דברים קשים, כי אני לא אשכח שישבתי בכיתה שלך, בלימודים אחרי השביעי, אתה בעצמך אמרת לנו, תקשיבו, אני שנים הולך עם המשפט הזה, הכל קורה עבורי, לא לי, מלמד אותו, מאמין בו, מעביר אותו לאחרים, ואפילו אני עכשיו לא יכול לראות איך כל האבל וכל הסבל הזה קרה עבורי. ממש ככה, אני חושב שבאותו זמן, התחושה שלי הייתה שאם אני אגיד שזה עבורי, זה כאילו שאני רואה בזה משהו חיובי. והתשובה היא לא. זה לא משהו חיובי. יש הרבה דברים שהם לא חיוביים שקורים לנו, והם קורים עבורנו. זאת אומרת, הם חלק מההתפתחות שלנו. אם זה מחלה, אם זה אובדן עבודה, אם זה גירושים, אם זה כל הדברים האלה לפעמים ברגע שהם קורים, נראים שברון טוטלי, וקשה לנו לראות איך זה עבורנו, אבל אחר כך בפרספקטיבה של זמן, אנחנו רואים איך גדלנו מתוך האירוע. איך, אתה יודע, אפילו המנטורים הכי גדולים בעולם, וגם אלה שאתה מראיין, מתוך האירועים הנמוכים ביותר שהם חוו, הם קיבלו את השיטה שלהם, אם זה ביירון קייטי, אם זה ברנדון בייס, אם זה אקהרט טולה, אם זה ווין דייר או ניל דונלד וולש, כולם, אפילו טוני רובינס, כולם צריכים לעבור איזושהי תחתית, ושם, כשהם פוגשים את המקום הכי נמוך, משם הם בעצם צומחים. אתה שומע את זה גם מהאמנים, אתה יודע שמתוך הכאב, השירים הכי טובים שלהם יוצאים, והאומנות הכי טובה, והספר, והציור וכו'. זאת אומרת, רק בפרספקטיבה של זמן, אתה מסוגל לקבל את זה, וככל שאתה מצליח לקצר את הזמן, בין האירוע שקורה לבין להבין שהוא מפתח אותך, שהוא עוזר לך לגדול, שהוא מגדל אותך, אז כך ייטיב. אבל זה לא עוזר להגיד, צריך לעבור את השיעור הזה, ואנחנו כל החיים נעבור שיעורים. אחד המורים שלך אומר שפה זה השתלמות, כן. אז כן, לקבל את זה, שזה זה ממש ככה, וזה לא טעות. זה הדבר הכי משמעותי, כי אתה יודע, אפילו כשהיה לי את החשמול בלב, אז בהתחלה המחשבה הראשונה זה טעות, המכשיר התקלקל, אבל אחר כך אתה מבין שהוא הציל אותך, וגם פה, ברגע שאנחנו נלחמים בחיים, לא מוכנים לקבל את האמת, אנחנו בעצם יוצרים את הכאב והסבל שלנו, כי אנחנו מוסיפים סיפור, שזה בטח טעות, שזה לא הגיוני. כן. זה לא אמור להיות ככה, לא מגיע לי לחוות את מה שאני חווה. אבל אם אני מסתכל על זה בפרספקטיבה של מה אני הגדול היה אומר על זה, הוא היה אומר עוד התנסות, תביא. כמה זמן לקח לך לשנות את הפרספקטיבה בחזרה, ולהאמין שוב במשפט הזה? לפחות חצי שנה. לפחות חצי שנה. זאת אומרת, אני ידעתי שהוא נכון, גם כשאמרתי לך, קשה לי איתו, אבל אמרתי, אני שם אותו רגע בצד, ואני אפילו שם עליו סימן שאלה. האומנם? האומנם זה קרה עבורי? איך אני יכול להגיד כזה דבר? זה מרגיש לי, אתה יודע, בגידה אפילו באחי ובבנו, להגיד שזה קורה עבורי. כזה דבר לא קורה עבורי. אבל אז יום אחד קמתי והבנתי, אני חושב שזה היה קצת לפני יום העצמאות הראשון. עשיתי פודקאסט עם אופיר, ראיינתי אותו, שלא בפניו,
והבנתי פתאום שאני לא יכול לשנות את האירוע. אני לא יכול להחזיר אותו, זאת עובדה. עכשיו עומדות בפניי שתי אפשרויות. להילחם בזה, לא לקבל את זה, או לקבל את זה ולגדול מזה. התובנה מאוד חשובה שעולה לי פה, ממה שאתה מספר, זה שלא משנה כמה אנחנו מפותחים, לא משנה כמה כלים יש לנו, לא משנה כמה למדנו וחווינו, יש אירועים שצריכים זמן. ולא משנה כמה היה משפט או אמונה מסוימת שהאמנו בה, כשאנחנו יושבים בכיסא הזה וצריכים לחוות את החוויה, אנחנו לא רואים את זה מאותה פרספקטיבה שראינו לפני זה, וזה בסדר גמור. ואנחנו צריכים אנשים אחרים, שיראו לנו, שילוו אותנו, שיכווינו אותנו, שיחזקו אותנו, כדי שנוכל שוב לחזור לכיסא הזה. ממש, ממש. וחשוב לי להדגיש לכל מי ששומע אותנו, ולהגיד בצורה הכי ברורה, כל האנשים חווים קשיים, כולם כולל כולם. כל מנטור שעברתי איתו, עבר דברים קשים, ביון קייטי הייתה מתעוררת בבקרים ולא רואה כלום. בסדר? ממש עיוורת בחלק מהימים ובחלק מהימים לא. וכן הלאה, אני לא אכנס לכל האתגרים שכולם עברו, אבל כולם עוברים אתגרים. וגם אני, אתה יודע, איך אני אגיד, ביקרתי את עצמי על הגירושים שלי ועל המחלות שלי, אמרתי, אם אני עושה הכל לפי מה שלמדתי, איך זה שבכל זאת קורים כל כך הרבה דברים? וחזרנו לעניין הזה זה חלק מההתפתחות שלי. זה חלק מהמסע שאני עובר. וחשוב לי להגיד, אני אומר את זה בשיעור ראשון של כל קורס בכל דבר, אני בדיוק כמוכם, אני אומר. בן אדם שלומד ומתנסה וחווה וכואב ולומד, והיום אני יושב בכיסא המורה ומחר אני יושב בכיסא התלמיד. אצל כל אחד מכם אני אומר לכם. אני באתי אליך להרצאה כתלמיד, יושב באולם ולומד איך לקבל את המתנה, וככה אני עושה כל הזמן. אני ממש מקפיד להישאר תלמיד כל החיים, ולהבין בסופו של דבר האנושיות זה משהו שהוא משותף לכולנו, ובאנושיות אין מושלמות, ובאנושיות יש דברים שהם גם בלתי מוסברים, ואני מציע לקבל אותם. כן, אין היגיון. לא, אין היגיון. אין היגיון, והרבה פעמים לא מגיע לנו את מה שאנחנו מקבלים. למה הילד צריך להיות חולה? מה הוא עשה? ילד נקי וטהור, נשמה טהורה. זה חלק מההתפתחות שלו. הוא לא היה מגיע לאן שהוא הגיע היום, עם גבולות ההיגיון, אם הוא לא היה עובר את מה שהוא עבר קודם. אתה מבין? אתה מרגש אותי. בספר, אתה מציע לאנשים לא רק להבין, אלא גם לתרגל. נכון. למה זה כל כך חשוב בעיניך להפוך את הרוח לפרקטיקה? אני מרגיש שזה חלק מהשליחות שלי והמשימה שלי, לחבר רוח וחומר. להבין שרוח לבד זה לא מספיק. דברים לא קורים בעולם שבו אנחנו חיים. וגם חומר לבד זה לא מספיק. כי כל הרעיון הוא לדמיין, ליצור בעיני רוחנו, ואז להוריד את זה לקרקע. ולכן בסוף כל פרק אני שואל את הקורא, מה אתה למדת? מה אתה לוקח מהפרק הזה? ונותן לו הרבה כלים. בכל פרק יש מדיטציה, בכל פרק יש ממש סיכום של מה הם המתנות בפרק הזה שאפשר לקחת לחיים. אבל הכי אני רוצה, אתה יודע, אני באופן טבעי מרגיש הכי בנוח בתפקיד המורה, אבל הכי ביקשתי שדרך הסיפורים כל אחד יחווה ויבין מהם הכלים שהוא לוקח איתו. ולכן הספר הוא כולו בנוי על סיפורים, והלימוד קורה בסוף בסיכום שקורה אחרי הפרק. אבל דרך החוויה ודרך הסיפורים אנחנו עוברים פה מסע אישי, דרך ההשראה והסיפור שלי. אני חושב שזה כל כך חשוב, במיוחד בתור אחד שעושה הרבה פודקאסטים, ומנגיש הרבה ידע ותוכן. יש המון אנשים שיכולים להאזין שעות. יש אנשים שהאזינו לכל הפרקים, דורון, ואני מקבל פידבקים מדהימים. ואני שואל את עצמי, כמה מהם באמת לקחו אפילו משהו אחד או שניים, ויישמו בחיים שלהם.
שיכול להיות שיש הרבה, יכול להיות שיש מעט, אני לא יודע. אבל כמה זה חשוב, כמה עדיף אפילו להאזין לפרק אחד, ליישם דבר אחד או שניים בחיים, ובאמת ליישם אותם, מאשר להאזין ל100 פרקים ורק לצבור ידע, כי יש כל כך הרבה אנשים שצוברים ידע, אבל לא מורידים את זה לפרקטיקה. אני אקל עליך ואני אגיד, כמוך כמוהם, זה נכנס עמוק פנימה, וברגע הצורך, כשהם מתמודדים עם משהו, בום, יוצא משהו שהם שמעו אצלך, יוצא משהו שהם אספו פנימה, אתה יודע, זה נכנס לתאים כן. בצורה מסודרת, וכשצריך, הידע הזה נמצא שם, והוא מתרגם לכלים, אז כל אחד מאיתנו בדרכו, ואתה עושה את זה דרך הסקרנות שלך, דרך הפרגון שלך, דרך האהבה שלך ללמידה, מנגיש לאנשים את כל הסיפורים, ההשראה והכלים דרך הפודקאסט, ואני אומר לך כמעט בוודאות, כי אני לא מכיר כל אחד שמקשיב, אבל אלה שמקשיבים באדיקות, זה פשוט נספג, זה זורם להם בדם. אני אתן לך דוגמה, אנלוגיה שתעזור לך, אתה תראה בעוד כמה שנים, שכל מה שאתה מדבר עליו פה, הילדים שלך חיים אותו. זה זורם להם בדם, אתה מבין? ואני ראיתי את זה אצלי, בהתחלה הילדות שלי אומרות לי, רק אל תביא את הקואוצ'ינג הזה הביתה, ואל תהיה לנו מנטור, תהיה לנו אבא. ועכשיו אני רואה שכל מה שלימדתי, הם קוראות את הספר ואומרים לי, אבא, אנחנו יודעות הכל, זה זורם אצלנו בדם, זה עבר אלינו דרכך לאורך כל השנים. אז אותו דבר בינך לבין המאזינים שלך. זה זורם אצלהם עכשיו בדם ובתודעה, וכשיגיע הרגע והם יצטרכו להשתמש בכלים, הם יצוצו. אז לא חייבים בסוף כל פודקאסט ובסוף כל פרק ישר לתרגל, לתת לזה רגע לשקוע, לתת לזה להיכנס פנימה הכי עמוק שאתם יכולים, כי יש פה באמת מתנות שאי אפשר לקנות בשום סופר ובשום אוניברסיטה ובשום בית ספר, לא מלמדים את זה, אתה מבין? כל מה שאתה עושה פה לא מלמדים בשום בית ספר ובשום אוניברסיטה. אתה מזכיר לי, עכשיו אנחנו מדברים על כמה הילדים סופגים מאיתנו וכמה זה נספג לאט לאט. נסעתי באוטו ולקחתי את הילדים לגן, נראה לי זה היה, והייתה הפגנה בחוץ. והבת שלי רואה את ההפגנה, ואומרת לי, אבא, מה הם עושים? אז היא כבר מכירה, אמרתי, אנשים שמפגינים. היא אומרת לי, אני לא מבינה למה הם מפגינים. אני אומר לה, למה את אומרת את זה? כי זה שהם יעמדו פה ברחוב ויצעקו, הם לא ישיגו את מה שהם רוצים. אני שותק באותו רגע, ילדה בת 6, כן? אני אומר לה, אוקיי, אז אראל, מה את חושבת שהם יכולים לעשות כדי להשיג את מה שהם רוצים? היא אומרת לי, אם הם יעשו את אותו דבר, הם לא ישיגו את התוצאה שהם רוצים, חייבים לשנות את הפעולה שהם עושים. תקשיב, הלסת שלי הייתה למטה. אני הייתי בשוק. עזוב את זה שהיא ילדה אינטליגנטית וחכמה, אבל כמו שאתה אומר, הרגע הזה שפתאום כל התובנות וכל מה שאני מדבר בבית ובפודקאסט ובשיחות טלפון שהם שומעים מהצד, פתאום מתנקז לרגע אחד שאתה רואה שזה חלחל. ממש, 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 ממש. ואותו דבר עם המאזינים, זה מה שאני מרגיש. שאותו דבר קורה, ומי שמתמיד פה, ומי ששמע מאלף עד תף, אז הידע הזה נמצא בתוכו. בסדר, גם אם הוא לא מודע לו, וגם אם הוא לא יעבור מבחן, שמראה עד כמה הוא שולט בחומר, בזמן הנכון זה יצוץ. וכל אחד שמשקיע בעצמו, כל אחד ששומע פודקאסטים, כל אחד אני אומר תודה לפקקים בזכות זה, כי פעם היינו מקטרים על הפקקים, והיום פתאום הכל השתנה, הזדמנות לפודקאסט אנחנו אומרים. וכל הקורסים והלמידה והסדנאות והריטריטים וכל ההתפתחות האישית הזאת משתלמת, ההחזר השקעה מטורף, ובסופו של דבר, מכיוון שאין לנו יכולת לשלוט, כמו שאמרנו בהתחלה, על האירועים שמגיעים לחיינו, יש לנו יכולת שליטה על התגובה, על הפירוש, ועל מה אנחנו מכניסים פנימה. אתה יודע, אם יוצא ממך X, זה מה שיש בפנים, ואם יוצא ממך Y, גם זה מה שיש בפנים. דורון, אתה חושב שלכל אחד מאיתנו יש ייעוד? כן. ואם כן? קודם כל כן, חד משמעי כן. לא רק ייעוד, גם שליחות, גם מתנה, גם מהות, לכולנו יש. אז אנשים שמאזינים לנו עכשיו כן רוצים להבין מה הייעוד שלהם, מה הם נועדו לעשות, איך הם יכולים באמת להתחיל לגלות?
אני אגיד משהו שאני חושב שגם אתה אומר אותו, הייעוד הוא לא יעד, בסדר? הוא לא מקום להגיע אליו ולהגיד, הגעתי לייעוד שלי. הייעוד הוא כוכב הצפון, הוא מסמל לנו את הדרך. כשאנחנו מגדירים את כוכב הצפון, אז אנחנו יודעים שמפה עד לשם יש את הדרך. הדרך זה החיים, ואנחנו רוצים ליהנות מהדרך. בדרך יש אבני דרך שהם היעדים שלנו. וכל עוד אנחנו על הדרך, אנחנו בייעוד שלנו. בסדר? זה לא הגעתי לשם, כי אז נגמרים החיים. זה לא, אין לי יותר מה ללמוד, אין לי יותר מה להתפתח. אני בייעוד שלי. לא, אני בדרך שלי. זה הדבר הנכון להגיד, ואני חושב שכל אחד פה שמקשיב לנו, מרגיש אם הוא בדרך שלו או שהוא סטה מהדרך שלו. ואם הוא סטה מהדרך שלו, אז הוא יכול לבוא אליך ללמוד את המתנה, הוא יכול לבוא אליי ללמוד, ובסופו של דבר לדעת מה כוכב הצפון שלו, ולדעת שהוא על הדרך. הנה אתה בדרך עכשיו לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי בחיים שלך, ואתה יודע, יש פה איזו ידיעה, כן. שזה הדרך שלך. זה הדרך שלך, זה הדרך של המשפחה שלך, והרבה אנשים יגידו לך, מפה ומשם, זה חכם, זה לא חכם, אבל מה שחשוב זה שאתה יודע שזה הדרך, בסדר? ושזה מה שאמור לקרות. ואתה יודע לאן אתה הולך מבחינת כוכב הצפון שלך. זה לא אומר שאתה תשנה את מה שאתה עושה. אם יש אנשים שמאזינים לנו עכשיו, והם מבינים את מה שאתה אומר, ברמה הטכנית, ובאמת לא יודעים לאן ללכת, הם לא יודעים מה לעשות, הם לא יודעים מה הכיוון שלהם בחיים, יש כל כך הרבה אפשרויות, אולי אפילו בתקופה קשה. איך הם יכולים להתחיל לצעוד, אם אנחנו מבינים שייעוד זה לא היעד, אלא זה הדרך שאני הולך בה, איך הם יכולים להתחיל לצעוד בדרך הזאת, באמת להרגיש שהם בדרך הנכונה? הדבר הראשון זה, אתה יודע, לדעת מי אני, יותר חשוב מהכל. ואני זה לא מה שאני עושה, אני זה האנרגיה שאני מביא לחדר כשאני בנוכחות. אז להבין את הקונספט הזה של ה-being, להבין את הקונספט של ה-doing, מה אני רוצה לעשות, מה היעד שלי, לאן אני רוצה להגיע. כי אני רוצה להגיד לכם, אלה שאין להם יעד, התברברו, לא יודעים לאן הם הולכים, הם בפלואו, הם בזרימה, אבל כשיש לנו יעד, אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, וזה לפעמים יעד קטן, עידן, זה יעד להיום, בסדר, זה יעד לאכול עם הילדים, זה יעד לשחק עם הילדים, זה יעד של לצאת עם האישה, זה יעדים קטנים כאלה, לגמור את הפרק, לערוך אותו, לשלוח אותו, לעשות פוסט, משהו להיום. איזשהו יעד לשבוע, איזשהו יעד לחודש, איזשהו יעד לשנה הזאת. ואולי אנחנו גודלים ליעד לחיים. אבל להגדיר יעדים, אנחנו כבר יודעים לאן אנחנו הולכים, זה כשלעצמו יוצר את הצמיחה, זה נכון. כשלעצמו מניע את עוזר האנרגיה. לנו להגיע לייעוד שלנו, כי הגדרנו יעד. אתם זוכרים, היעדים הם אבני הדרך. הדרך היא הייעוד. כוכב הצפון אנחנו נגלה. It will unfold, יתגלה בפנינו. הצד השני זה לדעת איפה אנחנו עכשיו. אם אנחנו לא יודעים איפה אנחנו עכשיו, גם התברברנו. ומלא אנשים, אתה שואל אותם, איפה אתה? מה המציאות שלך? והם אומרים, אני לא יודע. אני לא יודע כמה כסף יש לי בבנק. אני לא יודע מה מצב הבריאות שלי. אני לא יודע מה מצב הזוגיות שלי. המון אנשים חיים בסוג של אשליה. בסדר? אז לדעת איפה אתה עכשיו. ברגע שאתה יודע איפה אתה עכשיו, ויודע איפה אתה רוצה להיות, נוצר פה הדרך, כן. הפער. ואז אתה עושה ועושה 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 ומתמיד בדרך, ואני מבטיח לכל מי שמקשיב לנו, צעירים ומבוגרים כאחד, שמי שמתמיד מגיע. זה הנוסחה. להגדיר יעד, להבין איפה אני עכשיו, לעשות הרבה פעולות, ובסופו של דבר להגיע. שאלה שעולה לי, זה נכון, זה פשוט אבל? זה פשוט. ולכל אחד יש, ואם אני אומר לכם שיש אין סוף אפשרויות לסגור את הפער, זה אומר שהיום זה יותר קל, פעם היית צריך להמציא איזה עוד אפשרויות יש, ולשאול חברים, וזה, היום תשאל את הצ'אט GPT, מה האפשרויות שלי? כן. הוא ייתן לך אין סוף אפשרויות, אתה מסכים איתי? כן, תראה, אף פעם לא ייעצר. זה פשוט להבין, אני חושב שלהרבה אנשים זה לא קל ליישם. ההבנה היא מאוד ברורה, אני צריך להבין איפה אני נמצא עכשיו ולאן אני רוצה להגיע. השאלה שעולה לי זה שבדרך הזאת, גם אם נגיד והגדרנו לאן אנחנו רוצים, איפה אנחנו נמצאים, אנחנו חווים אתגרים. חלק מהם קשים. עכשיו איך אני יודע להבדיל בין אתגר שאומר לי, אתה בדרך הנכונה, אתה צריך להתגבר על זה, לבין, תקשיב, זה סימן שאתה לא בדרך, אתה צריך לשנות כיוון.
אתה מרגיש את זה. אתה ממש מרגיש איפה נתקלת בקיר שאי אפשר לעבור אותו, ואיפה אתה מאמין, יודע, אני קורא לזה יודע, שאתה יכול לזה. ולפעמים, ואני מאוד בעד, אתה צריך לבקש עזרה. אתה צריך להגיד, שמע דורון, נתקעתי עכשיו בקיר, אני חושב שאתה נתקעת בו בעבר. כן. מה אתה אומר? אולי אתה יכול לתת לי עצה, או לתת לי יד, או לעזור לי לעבור אותו. אתה יודע, בצבא כשהיינו צריכים לעבור איזה קיר גבוה, אז הסתכלנו על מישהו שכבר עבר אותו, ואמרנו, מה שהוא עושה, אני אעשה. או ביקשנו עזרה, או ממש, אז האתגרים יגיעו ויהיו קירות, ואת חלקם נצטרך לעקוף, ואת חלקם נצטרך לעבור, ואנחנו נרגיש בתוכנו, אם זה קיר במידות שלנו, או קיר גדול למידותינו. אני חי... ובבקשה לבקש עזרה. אני ממש מבקש מכל מי שמקשיב לנו, אם חינכו אתכם בבית, שלבקש עזרה זה חולשה, עשו לכם חינוך קלוקל. לבקש עזרה זה עוצמה, זה חוזקה. לבקש עזרה מכאלה שכבר עשו את זה. זה מה שאני מציע. אז אני אנצל את ההזדמנות הזאת לבקש עזרה ממך, בבקשה. כי בדיוק עולה לי סיטואציה שאני עכשיו מתמודד איתה בחיים. אמ, אני מרגיש שבפן התעסוקתי שלי, אני מתחלק לשניים. יש לי את הפן העסקי של האי-קומרס, שמקיים אותי, מפרנס אותי, עוזר לי לעשות דברים אחרים גם שאני אוהב, ויש לי את כל הצד של ההתפתחות אישית, שזה הפודקאסט, ההרצאות שלי, הקורסים הדיגיטליים, כל הדברים האלה. עכשיו, לאחרונה הרגשתי צורך להתמקד יותר בפן העסקי הכלכלי, כדי, מה שנקרא, להבטיח את המצב הכלכלי יותר, כדי שיהיה לי יותר כוח ואנרגיה לעשות את הדברים האלה. וזה לא פשוט. אני עכשיו ממש מגדיל את העסקים, ועובד על זה המון שעות, ומקדיש הרבה יותר זמן שם, מאשר בהתפתחות האישית. ואני חווה אתגרים לא פשוטים, ממש. ולפעמים אני עוצר גם, ואני שואל את עצמי, אולי אני לא בדרך, אולי אני לא אמור לעשות את זה. כי כבר חוויתי משהו אחר. חוויתי מה זה לעשות את מה שאני אוהב, במרכאות, מה שאני הכי נהנה ממנו, אני יודע מה זה, אני עושה את זה. מצד שני, העסקים, האי-קומרס, אני נהנה, יש לי רגעים שם, אבל אני לא מרגיש שזה אתה יודע, הפשן. מצד שני, יש לזה ייעוד מאוד חשוב כדי לקיים את שאר הדברים. ואני ממש מרגיש שבתוך כדי הגדילה הזאת, והולך לי, אני מצליח, אני חווה אתגרים, שאני יוצא רגע ושואל את עצמי, רגע, אולי מישהו מסמן לי שזה לא מה שאני אמור לעשות. אולי זה לא הדרך הנכונה. או מצד שני, אולי זה בא לחשל אותי וללמד אותי ולהיות מוכן להתמודד עם דברים הרבה יותר גדולים. אני ראיתי אותך לאורך התקופה שאנחנו מכירים, עובר ממצב של למכור את כל העסקים, למצב של להשקיע בהם יותר, ואני תמיד מסביר, כשאני מלמד את איקיגאי, הדבר הפשוט ביותר, שלנו כישראלים ויהודים, זה בסדר לעבוד במשהו שאנחנו טובים בו, אוהבים אותו, והעולם צריך אותו, והייעוד שלנו, בסדר? יהיה באזור הזה, ומה מכניס לנו כסף יכול להיות באזור אחר. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את העובדה שלא חייב להיות 4 פעמים כן, כמו היפנים, ושנתפרנס מהייעוד שלנו, או מהדבר הזה שאנחנו גם טובים בו, גם אוהבים אותו, וגם העולם צריך אותו. אין לי בכלל ספק שיש לך 4 פעמים כן, באזור של העסקים שלך, בסדר, אתה טוב בזה, חד משמעי, אתה מצליח כבר שנים, אתה אוהב את זה, סימן שאלה, אבל אתה עושה את זה, העולם צריך את זה, כי אחרת לא היה לזה שוק, ואתה מתפרנס מזה. האזור השני, הייתי שואל את עצמי ואותך, בסדר? מה מונע ממני להתפרנס מזה בכבוד, שיהיה לי 4 פעמים כן גם שם, כי אין לי בכלל ספק שאם יש 4 כן, אתה בוחר ב4 כן של עולם ההתפתחות האישית. ואתה רואה מולך, בסדר? אנשים שעושים את זה, עשו את זה, ויעשו את זה. ואתה שואל את עצמך, למה בשבילי הערך שאני מקבל פה הוא אחד, ואת הכסף אני מקבל מאזור אחר. זה כמו אנשים, אתה יודע, שיש להם את אזור התחביב שלהם, הם עוזרים בזקה, או הם עוזרים בהתנדבות, וזה ממלא את עולמם בצורה בלתי רגילה. הם לא מתפרנסים מזה. הם מתפרנסים ממשהו אחר, והם חיים עם זה בשלום, בצורה בלתי רגילה. העובדה שלך אישית, יש קונפליקט, שאתה כל הזמן לא יודע
איפה לשים את הפוקוס שלך, איתה הייתי עובד, אבל אני רואה אותך מוצא את הפתרונות. זאת אומרת, לדוגמה, אני אגדיל את התשתית, את הביטחון המשפחתי, כדי שנוכל לקפוץ לדרגה הבאה שלנו, ונוכל לעבוד מכל מקום בעולם, בלי שום מניע. אני יודע, זה ממש משהו מאוד אחראי מה שאתה עושה, שבסוף הקלאץ' והגז כן. יתהפכו, ואתה תהיה כל כולך בעולם הזה של התפתחות אישית, אתה תתפרנס ממנו בגדול. אני אישית ליוויתי אנשים שעשו לא 7 ספרות, אלא 8 ספרות פה בישראל. 8 ספרות פה בישראל, מעולם של התפתחות אישית. זאת אומרת, זה אפשרי. ואם זה היה אפשרי בשבילהם, אתה איש עסקים מצוין, זה גם אפשרי בשבילך. כן. כן, קודם כל תודה רבה על החיזוק. הייתי צריך לשמוע את זה. אמ, אני חושב שהסיבה שלא התפתחתי כלכלית בתחום של ההתפתחות אישית, זה כי יש לי שם איזשהו מעצור של אני לא יודע אם אני רוצה את זה, אני לא יודע מה בדיוק אני רוצה שם, בגלל זה כזה על הולד. כן, אני חושב שאתה בחרת בשלב זה, בסדר? זה שלב בהתפתחות. כן. להיות יותר הסקרן והלומד, בסדר? מאשר המנטור המסחרי. בסדר? גם כשאתה עומד על במות ואתה מרצה, יותר קשה לך למכור, בסדר? את מרכולתך, יותר קל לך לתת ערך. בסדר? אתה עוד בשלב הזה, אתה בונה את התשתיות גם פה, שהיא כל כך הרבה אנשים, ואנחנו מדברים על עשרות אלפים, שמקבלים לך ערך כל שבוע, ובסופו של דבר זה משתלם. בסופו של דבר אתה בונה פה תשתית יציבה לאורך שנים, שתביא גם תוצרת כלכלית בצידה. אבל זה לוקח את הזמן שלו, כמו שדיברנו על הספר, כמו שדיברנו על הכל. יום אחד זה מתפוצץ, ביום אחד מישהו בא ואומר לך, שמע, עידן, אני רוצה להיות הספונסר שלך, ואני רוצה, לא יודע מה, לשים פה כמה עשרות אלפי שקלים בחודש, כדי שהדבר הזה יגיע לכל בית בישראל, והוא שם עליו את הלוגו שלו, ומפה הכל הולך למקום אחר, ואנחנו רואים אנשים שעושים את זה בתחומים של, לא יודע מה, איפור, אופנה, נופשים, אנשים שמשלמים להם להגיע למלונות בעולם, ולעשות חוות דעת משם. רק צריך לעבור איזשהו קפיצה מסוימת בתודעה, כי זה פשוט החיבור בין שני העולמות. אתה יודע לעשות כסף, אתה יודע לעשות ערך. החיבור של שניהם יביא את התוצאות. תודה רבה על החיזוק. דורון, אם היית צריך להעביר למאזינים שלנו מסר אחד מהשיחה הזאת, במיוחד בתקופה המורכבת שאנחנו חיים בה, מה הוא היה? אחד, תחלמו בגדול. אני חוזר על זה שוב ושוב ושוב ושוב, ואני מאמין שאנחנו שמים את תקרת זכוכית מעל הראש שלנו, בגלל זה ביום האידיאלי אני מעיף את כל התקרות זכוכיות, ואני אומר בואו נעוף בגדול, מה החלום הכי הכי גדול שאנחנו מסוגלים אפילו לדמיין, אתה מבין? לא מחפש את הריאלי, אני רוצה את הכי לא ריאלי. לחלום בגדול, אני חושב שאיבדנו את זה. הילדים שלנו איבדו את זה, הם כבר חולמים במקרה הכי גדול, זה להיות מפורסם. כבר אין להם את החלומות שלנו היו כשהיינו ילדים קטנים, אז ממש גם לחלום אנחנו, ואז ככה אנחנו מעבירים לילדים שלנו את הרעיון של לחלום בגדול. ממש לא להתבייש, לחלום שאתה בוומבלי מרצה ל100,000 איש, כאילו הכי גדול שאתה יכול, בסדר? זה הדבר הראשון. כשיש לך את החלום הזה, ואתה חוזר עליו שוב ושוב ושוב, מדמיין אותו, אתה יכול להוריד אותו לקרקע, ואני אוהב את החיבור הפרקטי, שתהיה לך תוכנית. איך עושים את זה? גם אם היא נראית לא ריאלית היום, גם אם היא נראית חלום יוצא דופן, אני אומר לך, ואני אומר את זה על בסיס ניסיון שלי, וניסיון של כל כך הרבה שלימדתי. הדברים קורים, ולפעמים אפילו יותר גדול ממה שאנחנו מסוגלים לדמיין. אני אוהב לתת את הדוגמה הזאת של ליאור רז, שהפסיכולוגית שלו אמרה לו, מה אתה מדמיין שיקרה עם התוכנית טלוויזיה שלך? והוא אמר לה, והיא אמרה לו תכפיל. אמר לה, מה להכפיל? היא אומרת לו תכפיל. אז הוא הכפיל. היא אומרת לו, עכשיו עוד פעם תכפיל, ועוד פעם תכפיל. והוא אומר, התוצאה בסוף הייתה הרבה יותר גדולה מכל מה שיכולתי להכפיל. כי היא פתחה לי את התודעה לרעיון הזה, שזה יכול להיות
ענק בצורה שאני אפילו לא מסוגל לדמיין. ורק ככה אנחנו באמת מצליחים להתמודד עם כל הקשיים שבדרך, כי אנחנו נצמדים לחלום, נצמדים לתרחיש הכי טוב שאנחנו מסוגלים לייצר לעצמנו, ליום האידיאלי, ותמיד, תמיד, תמיד, כשיבואו הימים הרעים ואנחנו נלך ונחשוב על what can go wrong, מה שנקרא, מה התרחיש הכי פחות טוב, זה בסדר להתכונן אליו, ואתה יודע, לשרוד אותו, אבל לזכור תמיד מה אנחנו רוצים, לזכור תמיד מה החלום הגדול שלנו, להיצמד אליו. זה משתלם, זה שווה, ואני מציע לכולם, ואז אתם תבינו שהכל קורה עבורכם. דורון, אם אתה זוכר, יש לי קונספט בפודקאסט שאני מחבר בין האורחים. אנחנו כבר הגענו לסוף הפרק, אני לא יודע אם אתה שם לב איך הזמן טס. אנחנו מעבירים שאלה, האורח הקודם מעביר שאלה אליך, ואתה מעביר שאלה לאורח הבא. כנראה שלא במקרה, האורח הקודם שלנו היה חבר מאוד טוב שלך, אלון אולמן. וואו. והשאלה שלו הייתה, מהי מטרת החיים? למה באנו לעולם? מטרת החיים היא להתפתח ולצמוח. זו המטרה. ואנחנו פה להתפתח, ללמוד ולצמוח מכל דבר שקורה לנו. וכשאנחנו עושים את זה, אז מימשנו את החיים שלנו, כי גדלנו, כי צמחנו. אני מרגיש שאני ממש מתחבר לזה. אני לאט לאט לומד את זה עם הזמן. אני עדיין צעיר ויש לי עוד הרבה לעבור, אבל מצד שני, זה נושא שחוזר כל כך הרבה, ואני רואה כמה בתור ילד ונער, וכשגדלתי הייתי ממוקד ביעדים ובמטרות ולהגיע, ופחות במי אני הופך להיות בדרך, או איזה כלים אני צובר, איזה ידע, ולאט לאט אני לומד לשים יותר לב לזה. להתמקד יותר בזה ופחות ביעד. להתמקד במה, אוקיי, עברתי אתגר עכשיו, הגעתי ליעד, אבל מה צברתי פה? מה לקחתי איתי? מה יעזור לי עכשיו להמשך? ממש. מאוד מתחבר לזה. דורון, איזה שאלה היית רוצה להעביר לאורח או לאורחת הבאים שלנו? הייתי שואל אותה מה התרחיש הכי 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 טוב שהם יכולים לדמיין, שיכול לקרות להם, או למדינה שלנו, או לעולם. החזיר אותי לקורס שלך. דורון אמיתי ליבשטיין, היה לנו כבר שעות של פודקאסטים, גם בפודקאסט שלנו דייט עם עצמי, וגם פה בגבולות היגיון, וגם זמנים שעות שהיינו ביחד ועבדנו, ופשוט לא נמאס לי אף פעם לשבת ולדבר איתך. אני יכול שעות להקשיב לך, לדבר איתך, להתייעץ איתך, לשתף אותך. היה לי תענוג, היה פרק מדהים, ריגשת אותי, נגעת בי, נתת לי הרבה תקווה. דיברנו על תקווה בהתחלה, וזה נתן הרבה תקווה בהרבה מובנים, גם בהתמודדות עם משברים, גם בהצלחה. אני חושב המתנה שלך היא כל כך גדולה, והיא כל כך עוצמתית, והיא משפיעה על הרבה אנשים, וראינו את זה גם בהשקה של הספר. אז אני אגיד לך שוב, תודה ענקית. תודה רבה. זכות גדולה להיות חבר שלך, והיה לי כיף גדול. איזה כיף, איזה כיף. ורק תמשיך מכל מקום בעולם, כי המתנה הזאת היא ענקית, כי אנשים מקבלים מתנות לחיים, והחיים שלהם משתנים. לא לשכוח. תודה.